בגיל מאוד צעיר אני זוכר את עצמי שואל את השאלה, למה חיים? באתי ושאלתי מה העניין עם חיים ומוות. והאמת היא שהשאלה הזאת היא עולה אצל הרבה ילדים. והיא שאלה מאוד עמוקה, ולרוב הילדים פונים להורים, מבקשים תשובות. ההורים אומרים, כשתגדל תבין. ולרוב השאלה הזאת מתמוססת, והחיים מתחילים לתפוס תאוצה, והשאלה הזאת איפשהו שמה מאחורה נשארת, אבל על ווליום מאוד מאוד חלש. לפעמים היא נעלמת. בגיל יותר מאוחר, גיליתי על עצמי, ואני רואה עוד הרבה אנשים סביבי, השאלה הזאת חוזרת, היא מתעוררת. השאלה הפשוטה הזאת של מה הטעם בחיים. וכשהשאלה הזאת עולה וחוזרת, היא כאילו דורשת מענה. למרות שזה לא קל, למרות שלפעמים השאלה הזאת היא קצת מוזרה, ומפחדים להיכנס לפילוסופיות, או לחזור בתשובה, או להיכנס לאיזה שיגעונות, יש שאלה פשוטה שנשארת אצלנו ומלווה אותנו כל החיים. אז אם גם אתם מרגישים את השאלה הזאת עכשיו מנקרת ככה ונמצאת בתוך הלב, אז אני רק יכול להמליץ שנחפש אותה, נמשיך לחפש. זאת הזדמנות. זאת הזדמנות לדחוף אותנו קדימה למצב תודעתי יותר גבוה, להגעה למשמעות יותר עמוקה, לגבי מה המשמעות של החיים, מה המשמעות של החיים שלי, שלנו, למה אנחנו כאן, למה כל הדברים האלה קורים איך שהם קורים. גם אם זה לפעמים מרגיש קצת באוויר ולא ברור, תחפשו, תמשיכו לחפש. החיפוש הזה הוא מדהים. והוא משמעותי, והוא הכרחי. כי אם יש את השאלה הזאת, כנראה שצריך לתת עליה תשובה. אי אפשר עוד פעם לדחוק אותה הצידה כמו שהיינו ילדים. בעל הסולם כתב, האדם לא נברא לקנות הון ולבנות בניינים, אלא לבקש כל דבר שיביאו ללמוד את החוכמה איך לאהוב. ואז יפקחו עיני ליבו ותתחדש בקרבו רוח אחרת. אני מביא ציטוט של בעל הסולם, כי במסע הרוחני שלי עברתי הרבה תחנות. עברתי מדיטציות וויפאסנה וגוף נפש וסוגים שונים של תורות המזרח. ובסופו של דבר אני מצאתי את הדרך שלי בחוכמת הקבלה, לפי השיטה של בעל הסולם. אבל זו הדרך שלי, זו הדרך שאני מצאתי שעונה על השאלה הזאת בשבילי. כל אחד יש לו יכול להיות דרך אחרת. אבל העיקר הוא לחפש ולהגיע למה שאתם מרגישים שממלא אתכם. ממלא את המקום העמוק הזה. אז תמצאו אנשים, תמצאו ספרים, תמצאו אתרי אינטרנט, תמצאו קבוצות בפייסבוק. קחו את הספר הזה שמישהו ילווה לכם לפני כמה שנים ושוכב בארון. תייצרו שיח, כי השיח הזה בסופו של דבר יקדם את כולנו. הוא יקדם אותנו למקום שנוכל להבין מה קורה פה. הייתי אפילו אומר שאם יש למישהו באמת שאלה שנמצאת בתוכו, בלב שלו, זה סוג של אחריות של הבן אדם הזה, לחפש תשובה, כי זה משפיע על כולנו. אם אנחנו רשת אחת, שמחוברת. כל התקדמות רוחנית של כל אחד מהמערכת היא משפיעה על כל השאר. אנחנו צריכים להתחיל להרגיש אחריות משותפת. וככל שנבין יותר ויותר מה המשמעות של מה שקורה סביבנו, אז נוכל להתקדם ולדעת לפחות לאן אנחנו מתקדמים ביחד. אז בואו נבנה את הסביבה הזאת ביחד, כי לסביבה שאנחנו בונים ויוצרים, לשיח שאנחנו יוצרים סביבנו, יש משמעות מאוד מאוד גדולה לאן אנחנו הולכים ואיך החיים שלנו נראים. שלנו בהצלחה.